הלו, מאיה? היי. אתם חוזרים? לא, בטח שאני שמח. אספר להם איזה סיפור או משהו. יופי, מעולה. פעם אחת, לפני המון שנים... מאיה, אל תגידי המון, זה מעליב. אוי, סליחה. טוב, פעם אחת, לפני כך וכך שנים, נולדה תינוקת חמודה. לתינוקת קראו לאה, אבל כולם קראו לה לייקה. התינוקת גדלה ובגרה, וכשהגיע זמנה להחליט מה תלמד באוניברסיטה, התלבטה בין תואר חדש ולא מוכר, מדעי המחשב, לבין הוראה. מכיוון שידעה שבמחשבים אין עתיד, וזה בטוח לא יתפוס, הלכה לדבר הבטוח שיכניס לה משכורת נאה, הוראה. לאחר שסיימה תואר ראשון באוניברסיטת תל אביב ותעודת הוראה, התקבלה לעבודה בבית ספר מיטרני. לייקה אהבה ללמד ואהבה את תלמידיה, אפילו שלפעמים היא לא זיהתה אותם אם פגשה אותם במקרה בקניון. באותו הזמן נולדו ללייקה שני ילדים, מאיה ואוהד. מאיה הייתה ילדה נפלאה, שקיבלה תמיד מאיות. אפילו באוניברסיטה הייתה מצטיינת רקטור וסיימה דוקטורט. אוהד לעומת זאת כמעט גרם ללייקה התקף לב, שהודיע לה שהוא מוותר על בגרות בפיזיקה, וגם את הטכניון הוא סיים בציון. טוב, אני אמשיך מכאן. לייקה המשיכה בעבודתה והשקיעה לילות כימים בבניית מערכי שיעור, בדיקת מבחנים ושיחות טלפון של תלמידים והורים. היא אף סיימה תואר שני באוניברסיטת חיפה. העבודה של לייקה הייתה חלק מחייה ומחיי ילדיה, עד כדי כך שכששאלו את מאיה ואוהד בפסיכומטרי מה זה מרב"ד, אתם יודעים מה הם עשו? הם סימנו את התשובה דרך לעשות כסף בחופש. בינתיים מאיה התחתנה עם דרור. לייקה שמחה בחתן הרופא שלה על אף שהיה חולוני. וואו, יאללה, חילוף. למאיה ודרור נולדה נועה שהפכה את לייקה לסבתא לייקה. סבתא לייקה שמחה מאוד בנכדתה הראשונה ובילתה איתה שעות ארוכות במשחקים וקריאת ספרים. במקביל להיותה סבתא למופת התקדמה לייקה גם בעבודה והפכה לסגנית מנהלת תיכון בקציר. לייקה הקפידה לנצל כל חופשה של יותר מיומיים לטיול ביעד אקזוטי. לייקה טיילה בכל העולם עם חברותיה, אחותה, משפחתה, גם איתי. בשנה אחת, עם לידתם של נדב ויואב, הפכה לייקה מסבתא ירוקה לנכדה אחת לסבתא עם כבוד ל3 נכדים. דרור, אוהד אומר שהוא צריך אותך בעניין דחוף. מה? לא יודעת, משהו שהוא מחכה לך מול הטלוויזיה, אתה כבר תבין? כן. מסגד במקומי כן. זמן קצר לאחר מכן, נולדה נכדה רביעית לסבתא לייקה, טל. לייקה הפכה מסבתא של כבוד לסבתא. לייקה הגיעה כבר ל-37 שנות לימוד, ובהחלט הגיע זמנה לקבל תעודת סיום. בשנת הפרישה של לייקה נולדה נכדה חמישית, נועם. מאז פרישתה סבתא לייקה עושה חיים משוגעים. נפגשת עם חברות, מבקרת את הנכדים, עושה הליכות בוקר, אפילו נרשמה לקורס חיטוב. המוח, קורס חיטוב המוח. ילדים, הסיפור על סבתא לייקה לא נגמר, אבל הגיע הזמן ללכת לישון. מחר נספר את הסיפור סבתא לייקה והשיפוץ שלא נגמר. לילה טוב. לילה טוב.